הכמות, מאיפה הם מגיעים, הכל בצורה מאוד מאוד מסודרת. כמו אקסל, מסודר. אתם ערוכים להמשך? אנחנו מאוד ערוכים. אתם ערוכים להמשך? אוהג אותם. המשך בדרך. תודה. בהצלחה. כל הכבוד לכם. כל הכבוד. אתה ערוך להמשך? ערוך, ערובה. כל הכבוד. איפה אתה? נהריה. כולנו, כולנו, עוטף עזה, אבל זה יהיה עכשיו חבל התקומה, כך אנחנו נקרא לזה. בכוחות, הרבה כוח.